איפה הכיבוי אש? באים. וואי, זה בלגן. זה היה חתיכה נפלה, מה לא אני רבים חזק מאוד. הייתי בדיוק בדרך לעמד איתי. לא, אנחנו שמענו את זה פה, מה זה? זה 10 מטר מילידינו, זה פה למטה במקלט אנחנו. לא, אותו שלו, אתה יודע של מי הולכים? של מי? של שאול. מי זה שאול? שאול, עכשיו מהקטע הזה. שלך? שלך אישי או של הקוקה קולה? קוקה קולה. נראה, לא שוב הייתי. לא מגיע.